היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני ביום של הקינוח ואני מכין היום גלידת יוגורט ביתית נהדרת עם דובדבנים. אתם יכולים להוסיף לה כל פרי שתרצו. במקרה שלי פשוט יש לי דובדבנים, אז אני מכין עם דובדבנים. קחו קערית קטנה, שפחו לתוכה כוס יוגורט איזה שיש לכם בבית. דעתי ה-0% פחות יתאים, אבל במקרה שלי זה ממיכל כזה של ליטר וחצי. יש את זה ב-4.5% שומן או 6%, 6.5% שומן. אני משתמש ב-6.5% שומן. סירופ מייפל. אם כבר מכינים אז נכין מה... טבעי, כף, כף דבש, אפשר כמובן להכפיל כמויות. תמצית וניל, קק, ויש לי כאן גם מי ורדים, אני אשים גם חצי כפית, זה לא יותר מדי, מספיק, מערבב את הכל יחד עד שאני רואה שזה מתמזג. אתם יכולים לטעום ולראות אם זה מספיק מתוק לכם. אם לא, תוסיפו עוד קצת מייפל או סילן. שוב, זאת לא כמות גדולה, ואני רוצה לראות איך זה יצא לי, ולפי זה אני אחליט לאבא אם אני רוצה להמשיך עם ה... מתכון הזה. אני מוסיף כאמור דובדבנים, דובדבנים קפואים, אתם רואים? אני אוסיף משהו כמו שתי כפות. ואני ארבב אותם פנימה, הם גם צובעים את הגלידה יפה. זהו, עכשיו אני מעביר את זה לכלי. כלי שאני יכול לאטום אותו. שטח מעט, ואני אכניס את זה למקפיא למספר שעות. ממש לפני הסוף החלטתי להוסיף גם פקנים סינים, שימי למעלה חצי פקנים סינים. עושה תיאבון. נראה לי שזה יספיק. זהו, הקפה. לסיום סיומת החלטתי להוסיף גם קצת גרנולה ביתית שאני מכין. זה בעיקר שמתי שיבולת שועל כלויה. נוסיף לנו טעם. נכניס לו מקפיא. אוקיי, חלפו מספר שעות. הגלידה שלנו במקרר, במקפיא, הנה היא כאן לפניכם. והכנתי לי כלי, בואו נראה אם אפשר, כן, אפשר לעשות כדורים, אפשר אפילו יותר זמן להשאיר אותה.
כי עדיין לא קפאה לגמרי. אבל זה נראה טוב. בואו ניתם. יאללה, בואו ניתם. ימי. מרגישים כאן את כל הטעמים. יש כאן שילוב גם של החמצמצות של היוגורט והדובדבנים, גם המתיקות של הדבש, וממש טעים, ממש טעים מפתיע. גם הפקן הסיני משתלב מצוין, ממש נהדר. הפריג היה במקפיא משהו כמו 4 שעות, אפשר לתת לזה להיות לילה שלם, אז אולי זה יהיה יותר קשה, כדורים יראו יותר יפה. אבל הנה, אני מחסל אותה גם ככה. אל תוותרו על המי ורדים, כי הם ממש מוסיפים פה. זהו רבותיי, המתכון יהיה בתחתית הסרטון. אתם מוזמנים להכין, ואני אמשיך להתענג לי פה על הגלידה. ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי. חשוב לי רק לציין, המרקם הוא לא חלק, היוגורט קופה בחלקו, אתם מקבלים קצת תחושה של קרח כזאת, אבל עדיין זה טעים מאוד, עדיין טעים מאוד וכיפי, אבל לא, יותר, באמת יותר מזכיר גלידת יוגורט, אבל שם הם מעבירים את זה במכונה, כל הזמן מסובבת את היוגורט ולא מאפשרת לו לקפוא. כאן זה עבודה ביתית, אז כמו עבודה ביתית בלי מכונת גלידה.